מאוד חשוב שאני אסביר יסוד גדול מאוד, היסוד של האמונה. C'est très très important que j'explique la base de la foi. שאין ייסורים ללא עוון, אין. Il n'y a pas de souffrance sans faute. Ça n'existe pas. בלי זה אין אמונה, בלי הדבר הזה אין אמונה. Sans ce point, ce fondement-là, il n'y a pas de foi. למה? כי מה אתה אומר, יוצא שמה? שאתה חושב שהשבח סתם יעשר אנשים, אז אין אמונה בכלל. Parce qu'il ressort de quoi si quelqu'un n'a pas ce point-là, c'est qu'il pense que Dieu lui préserve, il punit les gens gratuitement comme ça. Alors il n'y a plus de foi. זה לחשוב על השם את המחשבה הכי גרועה שאפשר. זה ממש זה יותר גרוע מה שלכפור בשם. C'est la pire des pensées qu'on puisse penser sur Dieu. C'est pire même que de renier Dieu, que de penser ça. הוא כופר בשם, מסכן. מה אתה אומר שיש השם, אתה אומר שהוא רק עושה רע לאנשים בחינם? L'autre qui ne croit pas en Dieu, bon, le pauvre. Mais toi, tu dis que tu crois en Dieu et qui fait mal aux gens gratuitement. זה היסוד של כל האמונה, שאדם ידע שאין, שהכל אין. ולכן כשאדם הוא באמת מאמין שאם יש לו איסורים מגיע לו, אז הוא בטח צריך לקבל אותם באהבה, מגיע לי. תודה לך השם שאתה מייסר אותי בעולם הזה. Alors quelqu'un qui a ce fondement-là, c'est évident qu'il va accepter les choses de la bonne manière parce qu'il sait qu'il n'y a pas de souffrance sans faute et que ça me revient. אז הגמרא אומרת על דוד המלך, שהגמרא שואלת, הוא כותב מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו. והגמרא שואלת, מה מזמור? כי נמי צריך לקונן, לבכות, הבן שלי בורח דבר עליי. La Gemara elle raconte sur la fuite du roi David devant son fils. Il a été pourchassé pour son propre fils. Et c'est écrit là-bas, Mizmor et David. Chant de David. Il aurait dû avoir écrit pleurs de David. Plainte de David. הגמרא אומרת, למה הוא אמר מזמור? כי הוא שמח שיש לו איסורים בעולם הזה. La Gemara elle dit pourquoi est-ce qu'il s'est réjoui le roi David? Parce qu'il s'est réjoui d'avoir des épreuves dans ce monde-ci. כי הוא רצה שיחפרו לו על משהו, על העוון שלו בעולם הזה. Parce qu'il voulait réparer ses fautes dans ce monde-ci. הוא גם עשה תשובה וגם עשה שיחפרו לו בעולם הזה. Il a, oui, fait tchouva, et en plus il voulait aussi réparer ses fautes dans ce monde-ci. לכן כשאדם יש לו את האמונה הזאת, אז הוא יכול לקבל את כל האיסורים באהבה ולהגיד תודה בשמחה. C'est pourquoi quand un homme il a ce fondement de émouna là, de foi, il peut accepter toutes les épreuves avec amour. כשאדם מקבל את האיסורים בשמחה, מיד הוא נושע, מיד. Et quand un homme il accepte ses épreuves avec joie, instantanément il est délivré, instantanément. מיד. אז באמת, אולי קראתי את הספר, אולי עכשיו שמעתי עוד סיפורים חדשים על אישה שבעלה הביא לי לשיעור ביום חמישי את הצילום שלה לפני שהייתה חולה, בהתחלה שהייתה חולה, כל הגוף שלה מלא מהמחלה, כולו. והצילום השני נקי לגמרי. לגמרי נקי. מי שרוצה אפשר להביא לו את הצילומים. Peut-être vous avez lu le livre que le Rav a écrit qui s'appelle J'ai dit merci, j'étais sauvé. Il dit mais il y a des histoires nouvelles constamment. Et la semaine dernière, jeudi dernier, il y a un mari qui a amené les radios de sa femme. Il a montré les radios d'avant et d'après. Et on voit la radio d'avant qui était toute noire, nécrosée par la maladie, Dieu préserve. Et la radio d'après, toute parfaite, sans la moindre tâche. הוא סיפר לי בדיוק מה שקרה, כאן אני אומר בקיצור, שהוא קיבל את הספר, אשתו והוא למדו את הספר, אמרתי תודה ונושעתי, ואשתו הבינה את זה, והתחילה להגיד תודה כל היום בשמחה. כל היום, הוא סיפר לי איך שהיית כל היום שר על השם, הוא אומר תודה על השם, כל היום. Je vous raconte que brièvement toute l'histoire, mais son mari m'a raconté dans tous ses détails. Ils ont lui et sa femme reçu le livre J'ai dit merci, j'étais sauvé en français. Et sa femme, elle a vraiment capté, elle a compris le message qu'il y avait dans le livre. Et elle a vraiment remercié, chanté, était dans la joie toute la journée. Et
elle a été guérie. ברוך השם.